כולם, אנחנו באוסטון בערוץ עוד פרק של המשחק, אז בואו נתחיל. יש פה משימה חדשה, לקפוץ 50 מטר מאוסטרי. אוקיי, אז הנה היום. עכשיו צריך רק לדעת מתי לקפוץ. הנה עכשיו. הצלחנו, וואו, זה המהיר בשנייה, בפעם הראשונה הצלחנו. אוקיי, זה הגרוע. בואו נמשיך. אוקיי, וואי, איזה קפיצה. פשוט אני יודע לפחות 200 אלף מטר בקטנה כזה. הצלחנו לעבור את זה. השיא שלי, השיא, שברתי את השיא שלי. שברתי את השיא, שברתי את השיא, שברתי את השיא. ואני מת. אבל לפחות שברתי את השיא. ממש מגניב. מעשרים ושמונה מטר התקדמנו מעשי, תורה. מור, זה המזל, ואין מזל עכשיו. טוב, אז בוא נסיים את הפרק. תודה שצפיתם. מקווה מאוד שנהנתם. אנחנו נפגש כמובן בפרק הבא. אז יאללה ביי, להתראות.